בואי מציע דף פ״ בייזר שומח בעזרת השם, שש וחצי שורות האחרונות של הדף הקודם. ראינו במשנה, אלבוהו על המשכון, אדם מלווה לחברו החברו והוא נטל משכון, אז על המשכון הוא שם אוסוכו והוא חייב בגני וווידי. מברר את הגמור אליהם, האם נאמר שמס ניסן דלא יקרא בלזו. לטעני, עמל ואיסחווי על המשכון, ועובד המשכון. היא שובה שלא פשע, ואיטול מויסו ויכול לגבות את החוב, דיברה בלזו. הבלזו סובר. שהוא רק שמכינם על המשכון. לא נוטל את המשכון לגוביינה, דהיינו שימולה יחזיר לו אז הוא יגבה את המשכון, אלא להיות בטוח מאותיו שיש זיכרון שלא יוכל לכפור. יש לו את המשכון, אבל לא יוכל לכפור בה חוב, אבל הוא רק שמכינם, ולכן אם זה נאבד המשכון, הוא גובה את חובו במקום אחר. רבי עקיבא אמר, הוא סובר שנוטלים את המשכון לגוביינה, ולכן יכול לומר לו, כלום מלבסני אלא למשכון. לכן עובד המשכון, עובדו מויסחו, לא צריך להחזיר לך את החוב. אבל מסיים את הברייסה, יש אופן שכולם מודים. הלוו אלף זוז, לאו דווקא אלף זוז, נקטו דוגמה בשטר, עיקר הנקודה שכתבו על זה שטר, והניח לו עם האשכנליהם. חוץ מהשטר הוא גם הניח לו משכון. דברי הכל עובדה אשכנל אובדם מויסוב. כי אז ברור שהוא לא נתן לו את המשכון רק לזיכרון דברים. כרי יש לו שטר ביד, ברגע שיש לו שטר, יש לו שיבוט קרקויס, הוא בטוח שהוא אוכל לגבות את החומר הקרקעות שלו, וגם נכפור בחוב הוא לא יכול, כרי יש לו שטר ביד. אז למה הוא נטל משכון? כדי לגבות ממנו. ולכן הידיב ראה כהן אובד המאשכון אובדו מויס. ובקופונים משנתנו, שאומרת שילבו על המאשכה הזו שם מסוכו, דלא יכה רב לזר. אומרת הגימור לא, אפילו תאמר רב ולא יכה שיה. כאן מתי דיבר רב לזר שמישכון הוא בשעה סל ואוסוי? כאן היא משתתן מדבר שמשכנאי שלא היא בשאס אלבוסי. אחרי זמן שעבר הוא הלך לדבור אותו בבזן את מהותיו, הוא לא שילם לו. אז על פי בזן הוא נטל ממנו משכון. המשכון הזה ודאי הוא נוטל לגוויינה. ולכן הוא שמר סוכורולוב. שואל את הגמור והוא עידה ועידה גם בברייסה וגם במישנה כתוב ילבואו על המשכנקוטוני. משמע שבישה סלבוי הוא נטל משכון. אלו, לא אומרת הגמור באופן אחר, לא יקשה. קו הברייסה מדובר שילבואו מויס. אז הוא לא מרוויח כלום מהלו לכן... אומר רב הבלזר שהוא רק שם החינום, כאן אמי שמדובר שילבוהו פיירויס, הוא מרוויח שאם הפרות נשארים אצלו הם יכולים להירקב, הוא משאיר זאת לאחרים, אחרי זה יחזור לפרות אחרים, טריים, לכן הוא שם החינום, הוא מרוויח מהלוואה. שואל את הגמור ובמניקותון לסעיפה של משנתנו, רב יהודו אמו, ילבוהו מויס שם החינום, ילבוהו פיירו שם החינום, כמו שביארנו את ההבדל. מכלל דלקה המלואישיונלי, והוא סובר שגם בלבוהו מויס הוא שם החינום. אז משנתנו דלא יכרה בלזון, דוחה הגימור הלא, כולי כל משנתנו רב יהודי. וכי סורי מחסרי חסרים מילים במשנה ואוכל קוטוני. ילבואו על המאש אשקו אין שם אסוכו. על זה אומרת המשנה בבית בממום שילבואו פיירוי, שאז הוא מרוויח. אה, אבל ילבואו מוישם אכינום, שרב יהודו אמר ילבואו מוישם אכינום ולבואו פיירו שם אסוכו. שואלת הגימורי, יוכה, כמו למסטיסין דלא יכרה רב עקיבא, כרי שנינו ילבואו מוישם אכינום וקיימנו מסכה סנהדרין, אומר רש"י, כולו סתום סתם מישנה רב מאיר. סתם ברייסה בספרו זה רב יהודה. סתם ספרי זה רבי שמעון. וכולו אליבן הרב עקיבא שהיה רבם של רב מאיר ורבי שמעון. זאת אומרת, עד כעת חיפשנו להעמיד את המישנה שתתאים גם כרב לזו וגם כרב עקיבא. וזה לא הצלחנו, להעמיד רק כרב לזו ולא כרב עקיבא. זה ודאי לא מסתבר. אלא מחברת ברור מסניסן זה לא כרב לזו אלא כרב עקיבא. עכשיו אומרת הגמור לימא של רב לזר ורבי עקיבא, בדלוי לא ישווה משכהן שירו זוזה. זאת אומרת כך, אם הוא הלווה לו אלף זוז, נתן לו משכון ששווה אלף זוז, אז ודאי שבזה רב לזר מודה שהוא נותן זאת עינה. ואז אם זה נאבד, הוא לא יכול לגבות את החום במקום אחר. מתי הם נחלקו? שלמשל הוא הלווה לו אלף, הוא הכנע לך משכון של, של מאה. ומה הם נחלקו? בדי שמואל קום מפליגי, בהלכה ששמואל אמר. דאומר שמואל היימן דאויז פי אלפי זוזי לחברי. מי שילבה אלף זוז לחברו, ואנכלי קאטה דה מגלי לוייהו. הוא הניח למשכון ידית של מגל, שזה שווה מעט כמה פרוטות. עובד קאטה דה מגלי, אם הוא איבד את הקאטה דה מגלי, עובדו אלפא זוז, הוא איבד את כל האלף זוז. אז רב לזר לא סובר כמו שמואל. הוא אומר, ב... אם הוא נטל דבר שלא שווה את כל החוב, אז הוא נוטל את המשכון רק לזיכרון דברים בעלמה, ורק שמכינום. רב עקיבא סובר כמו שמואל. שהוא סובר בקובי בתרסמה אשכנה אפילו שזה לא אותו שווי, בכל זמן שהוא לא מחזור לו את המשכון, אז הוא לא יכול לגבות אפילו אלף זוז. אז נאמר שבזה הם נחלקו, דוחה הגימורי. הראשונים מסבירים שהגימורי סברה דלויקה שמואל, לכן אומרים שכוללמא, איב דלויקה שיעור מאשכנה שיעור זוזה, דכוללמא לסט לאו דשמואל. ולפי רבי עקיף לא מפסיד כלום, לפי רבי עקיף מפסיד רק נגד המשכון. ואוכי, מתי הם נחלקו בדשווי שיעור זוזה, שהמשכון שווה את שווי וקומי פליגר בין הרבי יצחוק, ביסוד שרבי יצחוק אמר. דאמר רבי יצחוק, מיני לבעל חויב שכוי נמשקון, יש לו קניין במשכון לכל דבר אומר רש"י להתחייב באוינסין, אפילו שהמשכון ייאנס בידיו, אז הוא יהיה חייב, הוא יפסיד את החוב כנגד זה. הראשונים חולקים על רש"י, אבל כך לומד רש"י להתחייב באוינסין. שנמר כתוב, שאם הוא נוטל משכון מעני כלי לילה, אז מגיע כל לילה, צריך להחזיר לו את זה, למשל כרית. בלעני יש רק כרית אחת, הוא צר כשאתה מחזיר לו את זה, הוא ולכו תהיה צדוקו. אם היינו קויינם אשכם, צדוקו מינולי, צדקה, זאת אומרת שאני נותן מממוני. אם אני נותן לו דבר שלו, זה לא צדוקה. מקהל לבר חוב שקויינם אשכם, אבל בזה הם נחלקו. שרב עקיבס אומר כמו רבי יצחוק, ורב לזר חולק על רבי יצחוק. אומר את הגימור ותסברי. איימו דומה רבי יצחק במישכנו שלא הבישה סלוורוסוי. הרי הפסוק מדובר שם במישכנו דשליח ידי בזן, כמו שכתוב בחוץ תעמוד בזה ודאי יש לו קניין, כי הוא נותן זאת לגוויינה. <אנת> אבל מישכנוי בשאס אל ואוסוי? מי יאמר? והרמח לא יקשר, רבי אלזר רבי עקיבא, אמרנו כתוב בברייסי, אהמלווה למשכו משע סל וא. אלו מישכנוי שלו בשאס אל ואוסוי, כולל מאיסלו דרבי צחוק, שיש לו קניין בזה אפילו בואינסים. ואוכל במישכנוי בשאס אל ואוסוי. למה הם נחלקו? בשוימר אביידקו מיפלגה, דהיטמא. שוימר אביידק, אדם מוצא אבידה כמו שכתוב בפסוק, והסבתו בה יותר בהיסייחו. רב אומר כשויימר חינום, הוא חייב רק על פשיעה. רב יוסף עומר כשויימו סוכור, הוא חייב גם מגניבה ואביידה. למה? אז רש"י אומר, כמו, כמו שמבואר בפרק הקוינס, כי יש לו מצווה בזה שהוא מטפל באביידה. והוא יישג המצווה פוטו בן המצווה. אז בשעה שהוא יתעסק באביידה, ידפוק אני בדלת ובקש צדקה, יבקש לחם, הוא לא יצטרך לתת לו, אז הוא מרוויח. אז יש לו שכר, זה שם אסוכו. כך גם כאן. הוא עושה מצווה שהוא מלווה לחברו, בשעת עשיית המצווה הוא נפטר מלתת צדקה, הוא יסכם למיציה פוטום על המצווה, זה גורם שהוא יהיה שם מסוכור על המשקם, בזה הם נחלקו. רב לזר סובר שהוא שאונשוי מחינום, לא? והרב קיבס סובר שהוא שם מסוכור, מחמץ שכר מצווה. אומרת אם כך, לימד הרב יוסף שאומר ששוהים הרבי אלו שם מסוכור, תנועי. אומר רש"י כך, רבי ודאי יצטרך לומר שהוא לא מתאים כל התנועים. כי רבי עקיבא ודאי חולק על רבי. אי אפשר להעמיד את טעמו של רבי עקיבא באופן אחר, בסיבה אחרת, כי ניסינו כמה אופנים אומר רש"י ולא הצלחנו. אז בהכרח שטעמו של רבי עקיבא, שמחמת המצווה, הוא נהפך לשם הסוכור. וממילא אז רבי יאמר לך, אני באמת סובר רק כמו רב לזו. הוא מעמיד עם את המחלקי קסקער והוא מתאים רק עם רב לזו. אלו לרב איסף, גם הוא צריך לומר שזה המחלקי קסטנועים והוא מתאים רק עם רבי עקיבא ולא עם רב לזו או לא אומר תגימור אלוהי, רב יוסף אמר לך, בשוהי מרביידה דקול אלמי איסלו דרב יוסף, רבי צריך לדחוק ולומר שהוא מתאים רק את כתענה אחד. רבי יוסף אומר לו, רב לזר גם סובר כמותי. כשיש מצווה כמו שוהי מרביידה, אז ודאי שהוא שם מרביידה. כאן למה הוא, הוא לא שם מרבי כיוון שאין כאן מצווה, מדובר באופן מסוים. בוכר במל וצריך למשכון כמפליגה. הוא לא נטל סתם משכון להניח את זה בארון, הוא נטל משכון שהוא משתמש בו והוא מקזז מהחוב כנגד, ה, כנגד השימוש. ממילא, בזה הם נחלקו. מר סובר מצווה קובץ של וואו, רבי קיבי סובר, נכון שהוא נהנה מזה שהמשכון בידו, אבל בכל זאת הוא עשה מצווה בהלוואה, והב ישוהים אסוכו. הוא אמר רב לזה סובר לאו מצווה קובץ שלנו עושה מסכוון, והב ישוהים אכינו על למשכון, ולכן הוא פטור בגני ועבדיה. מה ראינו במשנה אבו שאול אמר מוטו לאודום דום לאסקר משקוין של עוני איספוי יאיס אילך. ואילך. עומר אבחון אברהם אמר שמואל הלוך אבו שאול אבל ואף אבו שאול יאמר שאפשר לעשות זאת בלי רשות מהעוני אלו במורה מעדר או פסול זה מפסלת כלי שמחליקים בו נסרים וקרדום שהם אויל ונופי שגריו וזוטו פחסיו, שכרה מרובה והבלאי שלהם מועט אז זה אבא שאול מ, מותיר להזכיר שלא מידע, העני, כי ודאי שאני מרוצה מכך. אבל בכלי, בכלי רגיל, אז אולי אני לא מסכים, לכן צריך לשאול את העני אם הוא רוצה שיעזכירו זאת כדי לקזז מהחוב. אומרת המשנה, אמר וירחוביס ממוקם למוקם, ושוברו, בין שם אחינום, בין שם מסוכו, אישובה שלא פשע, ויפטר. ונראה בגימורים, לכאורה זה כמו דגני ועבדיה, שמסוכו כן צריך להיות חייב, נראה בגימורים. רבלזור אמר זה וזה בין שם רחינום שם בין שם היא שובה שלא פשע ויפטר. זאת אומרת כך קיבלתי מרב בויסאי. אבל את מי העניים יכולים לזה וזה לישובה? למה באמת? והגימורת תפרש את תמיעתו של רבלזור. אומרת הגימורת תונו רבונון כאן הברייסא נראה מיהו התנקם משם משנתנו ונראה כאן עוד שיטה. אמר וירחוביס חוביס לחברו ממוקן למוקן ושוברו. בין שם רחינום בין שם הסוכו היא שובה דברי רב מאיר זה כמו תנקם משם משנתנו. רבי יהודאים הר שהוא לא פשע והוא יפטרנו, יששוכו ישלם. עוד מעט נראה. רב לזור היום על זה וזה ישובה. זאת אומרת, כך קיבלתי מרבויסי, אבל בתמיינים יכולים זה וזה לישובה. אומרת כעת הגימור אלא, ממר, מה רואים כאן? דשובה רמיון ניסקל לאף פשיעהו. הרי הוא אומר, ישובה שלו היא פושעה פשיעה אחרת. כי הרי ברור שהיה, הפשיעה הזו של ניצקל היה פה. זאת אומרת שזה לא פשיעה, זה שהוא נתקל בדרך הליכתו. וגם רואים שהוא פוטרנו, יששוכו. זאת אומרת שהוא מחשיב ניסקל. כאוינס, לא רק כגניבה וידה. יש לזה סתירה, ואותה ניה, למדנו בברייסה שמובאת בפרק המניח. אדם שהלך עם כד ברחוב, נשברו כדו, ולא הסילקו את שברי הכד. נוף לו גמלו ומתה, ולא יעמידו, השאירו את הנבלת ברחוב. רב מאירם חיה באזייקון. אנחנו יכולים מהאומרים. פוטו מדיניות, אם אדם ניזוק, הוא לא צריך לשלם לו בבזן, וחיה בדיני שמיים. וקיימנו, כמו שביארנו בפרק המניח, דבן ניסקלפישי הפליגה. הם נחלקו. האם אדם שנתקל בדרך הליכתו נחשב כפושע או לא? דהיינו, הכד נשבר והגמל נפל, כיוון שהביילים שהוליכו זאת הם נתקלו. רמר סובר שהוא נחשב כפושע, ולכן הוא חיה בנזקים שהם גרמו בשעס הנפילה. וככה הם סוברים שהוא נחשב כאונוס בזה שהוא נסכל, ולכן הוא פטור מנזוקים. אחרי זה שם עוד מחלוי שהשברים הזיקו אחר כך, ונביא להזיק אחר כך, כמו שגמור שם המניח מברגת. הקופונים יש כאן סטירה בדעס רב מאיו. בברייס הראשונה שהבאנו בבמישנה, שהתנא שמשתתם בזה רמייו, רואים שרמייו סובר שניסקה הוא כאונוס, וכמה ברייסר רואים שרמייו סובר שניסקה על קופי שהייה. ויהיה שתי דרכים, דרך ראשונה, עומרה ולא זאת תברה, באמת יש כאן קושי בין שתי הברייסס, ואי לא אפשר ליישב זאת, אלא בהכרח, מי ששונו זו לא ישונו זו. התנא ששנה הברייסס זו לא שנה הברייסס זו. זאת אומרת יש כאן מחלקס תנועי בדאס רמייו. התנא של הברייס הראשונה הוא אומר שרב מאיר סובר שניסקל אונס הוא. אברייסה של המניח זה נשנה על ידי מתן אחר שהוא סובר בדאס רמאיר שניסקל אונס הוא. עכשיו ממשיכים לבאר את השיטות האחרות. רוס הרב יהודה למימר, הוא אומר ניסקל הוא לא פושע. ניסקל הוא לא אונס הוא לא פושע הוא דרגה בינתיים. זאת אומרת היה לנו את שיטס חכומים שזה אונס. יש לנו את שיטס במניח שהוא נחשב כפושע ויש לנו שסובר שהוא נחשב כאונוס, ברבי דב אומר הוא לא אונוס והוא לא, לא פשיע. לכן שמר חינם אישו ואנו עושה סוכר ישלם. היי כדינא והי כדינא. שמר חינם שפטור על גניב ווידא, אז נשבע ונפטר, שמר שחייב על גניב ווידא וניס כזה כמו בגניב ווידא, אז הוא צריך לשלם. ועל זה באוס הרב לזר למימה אין גימורי כבו למר אבו שזה וזה נשבעים שלא פשעו ופטורים. מיהו תמה אני יכול עם זה וזה לשבע. מה התמיהות? שלוש תמיהות. תמיהה ראשונה, בישלמה שמר חינם משתבא דלא יפושה בו. אלא שמר סוכור המים משתבא, כי לא יפושה נם ישלמה בו. דהיינו, הוא סודר כמו רבי יהודה, שניסקל הוא לא פושע. אז נכון, שמר חינם נשבע שהוא רק נתקל ולא הייתה פשיעה אחרת והוא פטור. שמר סוכור הוא חייב גם גניבה ואווידה, וניסקל זה כמו גניבה ואווידה. תמיהה שנייה, ואפילו שמכינם נאמי, או תנאח במוקוי מידרוי, במקום מדרון, אז, זה כמו גני אבן ואיידק, קרוי ולוינס. שלא יהיו במוקוי מידרוי, במישור אם הוא הלך והוא נתקל, ודאי פושע הוא ממוצא משטר בדולי פושע. תמיהה שלישית, ואפילו במוקוי מידרוי נאמי, או תנאח איכא דהי כראייה, זה היה רחוב ריק, אין עדים שראו אם הוא פשע או לא, אז הוא נשבע ונפטר. אבל איכא דהי כראייה, אם זה מקום שראו אותו, נאסר לתניה בברייסל למדנו, איסא ביהוד אוי מיון. כתוב, כי איתא נישא ראיו חמור וכו' וגוי ואומי ואומייסאוי נישבר או נישביה אוי נס. אין רויה. שבוע עשה השם תהיה בין שניהם, הוא נשבע שהוא לא פשע והוא לא ישלם. משמע, דווקא אין רויה. אז מספיק שבועי. או יש רויה. דהיינו, אם זה היה מקום שמצויים שם עדים, יובי השם הצריך להביא ראייה בעדים, ואז ואי פוטר, ולא מספיק שבועי. רב לוזר לא סובר כמו עיסא ביהודה רב לוזר, ולכן הוא אומר איך אמרנו ששוימר שנסכל אז הוא נשבע ונפטר, משמע בכל מקרה אפילו שהוא נתקע למקום שיש שם עדים. זה ביור רב רייסא, רב מאיר הוא חולק, הוא אומר נסכל אפילו במישור לא רק מוקי מידרוין, לא רק שהוא לא פוישייה, אלא הוא אונוס, ולכן אפילו שמסוכה נשבע ונפטר, והוא גם חולק על עיסא, שגם מקום שיש עדים השוי מאיר יכול להיפטר בשבוע לחוד. עד כאן דרך אחת שיש מחלי מחלקת בדעס רמיות רמיו תוורי מששונה זו לשונה זו. דרך שנייה ואבחיר ברב אמר רבי יחנון, באמת יש רק תנא אחד בדעס רמיות. וכמו שראינו בפרק המניח שרמיו סובר שניסקה לא פה אישיה. וכאן במשנה, באברייס הראשונה, למה רמיו פוטר בין שמכינם לבין שמסוכה בשבועי? שבועי זו כה נס חכמים אם העיקר הדין הוא חייב אפילו שמכינם חייב בניסקה. עשו תקרונה, רומת, נראה מה הוא נשבע, הרי זה פשיע. שאם יהת או אימר כן, אם אתה לא תפתור אותו מתשלום כשנתקל, אין לך עוד דומאמר ורחוביס לחבר ממוקם למוקם, שהוא דואג שלא ייכשל ותישבר. לכן פטרו אותו. אומרת תגמורי, איכם אשתבא, מה הוא יישבע? שהוא לא פשע, הוא הרי כן פשע, אז אתה קונה לפתור לפטור אותו. רומת, רובת צריך להישבע שבוי שלא לא בכבון שברתיהו, ואז הוא פטור בתקון הסכככומים. ועל זה יבוא סרבי דלמי מר, הוא חולק. ניסקלו לא פושע כמו שאתה אומר, שמעיקר הדין הוא חייב, אלא קורב לא אינס ולפשיע זה דומה לגניהם ואביידה. חכום אם אין כאן, ולכן שמכינו משובע שהוא רק נתקל, וזה לא פשיע אז הוא פטור. נעשה סוכו, כיוון שהוא נתקל, אז זה גניהם ואביידה, יש עליהם, היי כדינא והי כדינא, כל אחד כדינו. ראו הסרב לא זו למימר, אין באמת גימור כבו למר רבו איסא כרב מאיר, ששניהם פטורים בשבועי. מיעוט, מה עני, יכולים זה וזה לשובע. מי כי סבור כמו רב יהודה שניסקה לא פושע ולא אונוס אלא כמו גנאי ואביידה. אלו שימא סוכר מה אם משתבא? כי לא יפושע נמי בו יש תלומי או יחייב בגניה ואביידה והוא לא סובר שהייתה כאן תקונס חכומים. ואפילו שמכינם נמי או תנר מוקי מידרוין. אז הוא לא נחשב כפושע שלו במוקי מידרו ממקום מישור ממוצא משתבא של פושע הוא כן פושע. ואפילו מוקי מידרוי נמי אותי נכי דאי כראי נסרי ואי פותו דתן יא סבי יהודו עמו אין רויה שוואס השם תהיה בין שניהם, או יש רויה, יאוויראי ואיפוטו פוטו. השם יקר אמר סובר שהוא אכן פושע, אבל יש את הכונסך חומי מיוחדת לפתור אותו בשבועי, ועל דברי איסא ביהודה חולק על אמריה, אכן אומר בין שם הכינו בין שם שמסוכו, היא שובה שלא פשע, דהיינו שלא שבר זאת בכבוני, הוא רק נתקל, ואז הוא פטור. עד כאן דף פי ביז.